למה היום חייב להיגמר? מעט ריקי זקן. למה היום חייב להיגמר? זה סיפור על ילד מיוחד שלא רצה שהיום ייגמר. אני לא אוהב את החושך, לא רוצה שיהיה לילה. למה היום חייב להיגמר? בלילה מתחשק לי לספר שהיה לי כיף היום. בא אליי חבר, שיחקנו בכדורגל ובנינו עיר לנמלים, הפרחנו בועות סבון וכתפנו פרחים וגם אספנו חיפושיות. אני רוצה שגם מחר הוא יבוא. בלילה מתחשק לי לשאול הרבה שאלות, ואחת מיוחדת: למה היום חייב להיגמר? כי אני לא רוצה שאמא תאמר, קדימה, כבר מאוחר. זה הזמן לתחצח שיניים ולהיכנס למיטה. אז איך עושים שהיום ימשיך וימשיך ולא ייגמר אף פעם? אמא צחקה. היא ציירה לי שעון מיוחד עם ספרות מאחד עד 24 וחצתה אותו לשניים, כמו שחוצים תפוח. יש 24 שעות ביום שלם אחד, חצי שייך ליום, חצי שייך ללילה. היא ציירה לי כדור, זה כדור הארץ, חצתה אותו לשניים, כמו שחוצים תפוח. חצי אפל, חצי מואר, חצי שייך לשמש, חצי שייך לכוכבים ולירח. היום חייב להיגמר, יום חדש מחר מחכה. לילה טוב.